אנחנו יודעים שגיל הזקנה הופך להיות גיל יותר ויותר מרכזי בחיי אנשים. אנשים חיים בגיל פנסיה הרבה שנים, תוחלת החיים עולה לשמחתנו. אבל השאלה היא, האם אנשים בישראל, אנשים זקנים בישראל, יכולים לעסוק לא רק בקיום שלהם, אלא מעבר לזה, יכולים ממש לחיות ולהיות פעילים בחברה? לפני 12 שנה יצאתי לגמלאות, לפנסיה, וכשהגיע הקלוש, מהרגע הזה התחלתי להיות חשבונאית. אני יושבת עם הפנקס הקטן כל היום ואני כותבת. נאמר לכבוד השופטים שהתביעה במקרה הזה לא הגיעה לעסקת טיעון. היא מבקשת פסק דין לגופו של עניין. כאשר הביטלס החיפושיות שרו Will you need me, will you feed me when I'm 64, זה היה לפני למעלה מ-50 שנה. היום זה כבר 84, בן גוריון הלך לבחירות והסיסמה הייתה כן לזקן, ובן כמה הוא היה? 58. זה גם לחיות בכבוד כאשר בבית קפה בתל אביב אומרים לקשישים, בערב אני לא רוצה אותך פה, אתה בא רק ביום, כי בערב אני רוצה צעירים. הלכנו על זה להפגנות. כלומר, זה הכבוד האנושי, זה לא רק שאלת היחס, אלא יש פה בעיה רצינית של כבוד אנושי. זקנים צריכים לחיות בכבוד, לא פירוש הדבר שצריך להבטיח להם את הסל המינימום. אם הוא צריך לאכול 4 פרוסות לחם ביום ושני לבניה, או שצריכים לחיות כפי שחיו קודם. גם שחקקו את חוק הביטוח הלאומי קצבה זקנה, לא במקרה הצמידו את הקצבה לשכר הממוצע במשק, כי אמרו שהזקנים וזקנתם לא צריכים לרדת מרמת החיים שלהם, וזה פירוש הדבר לחיות בכבוד. אנחנו מדברים על כ-20% מהאוכלוסייה של הזקנים בישראל, אנחנו מדברים על כ-150,000 איש שמדווחים מחקר אחרי מחקר שהם מרגישים בדידות לעתים קרובות, מצב בדידות קשה. הבן שלי עשה לי את הגול שהוא בא, אני לא יכולה לעלות לאוטובוס, לא יכולה לצאת מהאוטובוס. אני לבד בבית, קיבלתי מעמידר את הדירה בשכונת התקווה בתל אביב. קור כלבים, אני כל הזמן אומרת יותר, אני לא אחיה פה, אני אתאבד. העול נופל על המשפחה של הזקנים, בני זוג וילדים, בעיקר אני הייתי אומרת על נשים, כי זה בעיקר גם אנחנו רואים שעדיין התופעה של נשים הן אלה המטפלות, נשים שעובדות, נשים שיש להן ילדים. אין לנו זמן לחקירה נגדית, אין לנו זמן לחקירה נגדית. מהי ההקצאה התקציבית, לא בסכומים, אבל יחסית לתחומים אחרים שהמדינה השקיעה בשנים האחרונות בנושא של שירותים לזקנים? אני מסתכל על השירותים בפרספקטיבה רחבה. יש אוכלוסיות שונות במדינת ישראל שזקוקות לסיוע, אם זה ילדים, אם זה בני נוער, אם זה צעירים, אם זה נכים, אם זה אנשים בפיגור, וכיוצא באלו אוכלוסיות, משפחות חד-הוריות וכדומה. אם אני משווה את ההקצאה הממשלתית לאוכלוסיות השונות, ההקצאה לאוכלוסייה הזקנה היא לא מספקת, אבל היא במצב טוב יותר מאשר ההוצאה לאוכלוסיות האחרות. הטענה שלנו של התביעה היא איננה שהמדינה לא עושה. היא עושה, אבל היא עושה מעט מדי ומאוחר מדי. זו הטענה שלנו. ואני מבקש מבית המשפט שייתן פסק דין לטובת התביעה בנושא הזה. המדינה הזאת דאגה במספר נושאים שהם בסיסיים וחשובים לאוכלוסייה הזקנה. היא דאגה לתת את המינימום, לפעמים זה יותר מאשר מינימום. על מי מוטלת האחריות על הכבוד? היא מוטלת לדעתי על המשפחה, היא נעוצה בחינוך, היא מוטלת על הקהילה, היא מוטלת על הממשלה ועל החברה האזרחית כאחד. לעניות דעתי, הנושא הזה דורש הגדרה, הוא דורש חקיקה מעניקה. בהתחשב באושר היחסי
של החברה הישראלית בכללותה, נדמה שמה שמוקצה לקשישים איננו מספיק, ואני מסכימה עם דבריו של עורך דין רובין, שזה מעט מדי. אני מציעה גם שבמסגרת שינוי החשיבה הזה, אנחנו נסתכל גם על מי הם הקבוצות המוחלשות בתוך הקבוצה המוחלשת. מהו ההיבט המגדרי? מה היחס של הפנסיה של נשים לפנסיה של גברים? מה קורה בתוך המיעוטים החברתיים שלנו? המדינה שלנו, התל"ג הולך וגדל, ולמרבה הצער חוסר השוויון הולך וגדל. אני חושבת שהמדינה שלנו, ויש לה שירותים, והשירותים טובים, יש ארגוני מתנדבים מצוינים, ויש לנו שירות בריאות טוב שאין בהרבה מדינות, אבל יש הרבה מאוד מה לתקן, ובעיקר לעגן את הזכויות החברתיות בחוקה, בחוק יסוד, וגם להגשים אותן. ולכן, אני מצטרפת לדעת חבריי, שהטובה צודקת בתביעתה, והחברה צריכה לתקן את עצמה. תודה רבה וצהריים טובים. תחשבו טוב, לפני שאתם מקצצים איתנו החלשים, לי אין כוח לעמוד הפגנות מול הכנסת. אין לי כוח, אני בקושי, אין לי כוח לעשות את זה. אני יודע אם יהיה מישהו צעיר, מישהו עם אנרגיות שיקום ויגיד, כן, כן, כן. הם לא צריכים לדפוק על השולחן, אבא שלי, אמא שלי, מגיע להם, מגיע להם. מגיע להם לחם ופרח. ומתנה לנכד מדי פעם.